שלום לכם, תודה רבה שאתם איתנו, אתם על ערוץ טוב, אני סגי אברהמוף, איתי נמצא יותם זמרי, מגיש בגלי ישראל ופאנליסט בתוכנית הפטריוטים. שלום לך יותם. שלום שלום. אנחנו הולכים לדבר על נושא של תביעות ההשתקה נגד אנשי תקשורת בימין, וגם טיפה לדבר עליך, על הקטע שלך עם הציבור הדתי-לאומי. זה ציבור שאתה מאוד מאוד דואד, אבל לפני הכל, חסות קצרה ואנחנו מתחילים. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטרום, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. תודה שחזרתם לנו, אתם כמובן מוזמנים לרכוש את הקורס סודות איראן, יש קישור בתיאור הסרטון שדרכו אפשר לקנות את הקורס, קורס מומלץ מאוד. אני רגע רוצה לעבור עכשיו לנושא שלנו, של התביעות השתקה. עכשיו אחים לנשק אמרו שהם רוצים להוציא, לפחות הם הודיעו, עוד לא תבעו בפועל, אבל הודיעו שהם רוצים להוציא נגדך תביעה, אני לא זוכר בדיוק על מה אמרת, אבל אני מנסה רגע להבין שנייה, מה הקטע של התביעות האלה, חוץ מלהשתיק? האם זה באמת משתיק התביעות האלה? מה הם רוצים באמת בפועל? בוא תסביר לי רגע איך אתה רואה את התביעות האלה. לא, קודם כל תראה, אני בן אדם שחושב שלא צריך לשקר, ולא צריך להגיד על אנשים דברים שהם לא נכונים. במקרה של אחים לנשק זה פשוט לא הסיפור. ולכן אחים לנשק אכן מנסים להשתיק. אחים לנשק זה ארגון שהוא מלא ברגשות אשם, הוא מבין מה הוא עשה פה לפני ה-7 באוקטובר, הוא מבין איזה תופעות נוראיות הוא הדהד פה וקידם פה, ועשה פה דברים נוראים בתפיסה שלי, בטח עם כל נושא ההתנדבות, ובאמת זה היה סוג של, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל לא רוצה להגיד מילים גסות, אבל ממש התאהבו בזה שחיילים חותמים להם על עצומות שלא נתנדב, הם מסתובבים עם המון רגשות אשם משם. אני אמרתי פעם, ינון מגל שישב פה כאן באולפן, אני זוכר אמרתי לו, אני כמעט בטוח ב100% שהסרבנות הזאת של אחים לנשק, זה אחד הדברים ששכנע את סינואר לצאת למלחמה נגד ישראל. אני כמעט בטוח בזה. אני בטוח בדבר אחד, שמותר להגיד את זה, שמותר לחשוב את זה, שמותר להניח את זה, מותר לכתוב את זה. אחים לנשק רוצים לתבוע אותי על זה בכיף, אני אפילו קצת מחכה לקרקס הזה, אני מת שהם יתבעו אותי על האירוע הזה של הקמפיין שהם עשו פה, אשמח ללכת למשפט. אני אגיד לך יותר מזה, אני אשמח גם להפסיד במשפט לאחים לנשק, כי זה לא מעניין אותי כרגע התוצאה, אני מכיר את מערכת המשפט, אני יודע בדיוק איפה חלק גדול משופטיה נמצאים, זה לא מעניין אותי. אחים לנשק רוצים להיכנס לקרקס ולדבר על מה שעשיתם פה שנה במהלך הרפורמה, אהלן וסהלן, תנו את זה, נלך, יהיה כיף, נדבר על כל מה שעשיתם, על כל מה שכתבתם, על כל העצומות שהרצתם, על כל הציוצים שצייצתם. אחים לנשק זה ארגון שצריך להוקיע אותו, שאנשיו צריכים להסתובב מבוישים על מה שהם עשו פה. שוב, אני לא אכפת לי, תתנגדו לממשלה, תדברו על גיוס חרדים, הכל טוב. הנושא הסרבנות והנושא ההתנדבות, הם צריכים להתבייש, ולא אכפת לי להיות חלק מהמאבק הזה, אני יודע שינון חלק מהמאבק הזה באיזושהי תביעה, ואם הם יבחרו לתבוע אותי, נלך על זה בכל הכוח. אחים לנשק, הציוץ הראשון שלהם ב7 באוקטובר היה לקרוא לאנשים להתייצב. אם לא עשיתם שום דבר לפני ה7 באוקטובר, לא הייתם צריכים לקרוא לאנשים להתייצב. זו, אני זוכר גם את הסרטון הזה, את הרעיון הזה בין אייל נווה נראה לי, שהוא יושב ראש אחים לנשק, לבין קלמן זון, שהוא אומר לו, הצלנו את המדינה, וקלמן זון מסתכל עליו ואומר לו, מה הצלתם? כאילו, אני גם שאלתי את עצמי, במה הצלתם? אז הוא אומר, הצלנו את המדינה מדיקטטורה משפטית, זה בדיחה, כאילו, אני לא מבין איך בן אדם כזה יכול לבוא ולהגיד דבר כזה בשידור לעיני קלמן זון, שאיבד את אחיו, בשביל להציל את אנשי בארי. איך אתה יכול להגיד דבר כזה מול בן אדם כזה? אני זוכר את רון שרף מקריא את היחידות שחתמו להם על המכתבים של ההתנדבות, צועק פעמיים, גולני, גולני. אני זוכר באמת, אין ספור מודעות, לא יהיה חיל אוויר אומר, אין חיל אוויר אומר קושמרו. אני מבין את הניסיון הבאמת מובן שלהם לנסות למחוק את הכתם הזה, זה לגיטימי,
עשיתם משהו נורא, ועכשיו אתם מנסים באמצעות תביעות, שאנשים יחשבו שלא עשיתם את זה, אבל עשיתם את זה, זאת עובדה, ואנשים ידברו על זה, ואנשים יזכירו לכם את זה, בדיוק כמו שאתם מזכירים להרבה אנשים אחרים את חטאיהם, וזה בסדר, אבל עשיתם את זה, אי אפשר להתכחש, הניסיון שלכם באמצעות תביעות והפחדות, לגרום לזה שאנשים ישכחו את תופעת הסרבנות שעודדתם, והיא ההתנדבות שעודדתם, לא יצליח, מצטער, גם אם תנצחו באיזה תביעה או שתיים. זאת אומרת, אם הם היו אומרים, סליחה, טעינו, עשינו טעות, זה הסיפור אחר לגמרי. זה היה גם מקום, כאילו, אני גם הייתי מבין יותר, בוא נגיד ככה, שאייל נביא, הייתם מזמינים אותו לאולפן של הפטריוטים. הייתי ממש מבין את זה, הייתי אומר, שמה, הוא מתחרט, וזה פשוט באמת... אני לא בטוח שהייתי סולח, אבל לפחות זה הייתה התחלה של תהליך. אולי, אתה יודע, אני הרבה פעמים חושב לעצמי, האם, אגב, אני חושב שלא, אני חושב שהיינו עדינים מאוד, אבל האם הלכתם חזק מדי עם הרפורמה, אולי אנחנו טעינו, חשבון נפש הוא משהו שהוא לגיטימי, גם אני צריך לעשות חשבון נפש על כל דבר בחיים, אתה עושה חשבון נפש, אם אתה מעצבן את אשתך, או אם יש קרע גדול בעם, זה בסדר, זה לגיטימי. אחים לנשק פשוט לא עושים חשבון נפש, הם מנסים לדפוק על החזה, אבל של מישהו אחר, להגיד, אתם טעיתם, אתם משקרים, אנחנו נתבע אתכם, זה לא יעבוד, זה פשוט לא יעבוד. היו פה יותר מדי עדים למה שעשיתם, מצטער. אתה יודע, אני זוכר, הייתי בחג השבועות בישיבה של הרב דרוקמן, זכר צדיק לברכה, באור עציון, ואני זוכר שהרב דרוקמן בהתנתקות, באו להחתים אותו על סירוב פקודה, והוא אמר, לא, אנחנו לא נקרא את הצבא, למרות שאנחנו יודעים שתהיה פה בחייה לדורות, אנחנו יודעים שהדבר הזה יהיה אסון גדול, אבל אנחנו לא נקרא את הצבא, אני לא אשכח את הסרטון הזה שרואים אותו עם ראשי המשטרה, עם קרדי נראה לי, אז הוא היה, הם בוכים, אבל הם מבינים שאנחנו לא נקרא את המדינה, אנחנו לא נעשה דבר כזה, אנחנו לא נקרא את הצבא, לא משנה מה, גם גוש קטיף. הרב סדן אמר את זה בסרט שעשינו על אלי. בסדר, שוב, תראה, אני מבין את הבושה של אחים לנשק, אם אתם רוצים לקחת את הבושה הזאת לבתי משפט, זו בחירה שלכם. תראה, הם לא משלמים שום מחיר, הם מגייסים המון כסף, הם נורא טובים בזה, התביעות יש המון כסף, אני אשמח לשלם כסף, כדי להתמודד מולכם. אגב, אתה משנה אולי, אבל אתה מזהה אולי איזשהו שינוי בשמאל הישראלי בעקבות מה שקרה ב7 באוקטובר, בעקבות שאמרו, רגע, אולי באמת טעינו, אולי יש אנשים מאחים לנשק שאומרים, סליחה, טעינו, אתם צודקים, אייל נווה הוא לא אחד מהם, אבל מישהו אולי, אנשים שמעודדו סרבנות, אולי אתה כן מזהה איזשהו שינוי אצלם? לא יודע, אני חושב שבציבור אף פעם נושא הסרבנות לא היה מקובל, גם בשמאל. אני גם בשמאל חושב שרוב האנשים התנגדו לנושא הסרבנות וההתנדבות וכל הדברים האלה. ראיתי ציוץ של איתי בן חורין לדעתי לפני כמה זמן, אחד הקמפיינרים ואנשי התקשורת המובילים, אנשי האסטרטגיה המובילים של המחאה שצייץ, אולי טעינו באירוע הזה, עדיין הקולות הבולטים נשארו, בטח שמדברים על כל מיני יאיר גולנים וכאלה, מעודדים את זה בצורה חד משמעית. בסדר, אני חושב שבציבור הכללי, גם בשמאל, גם בימין, מבינים, בימין הבינו, גם בשמאל אמרתי חבר'ה, אבל אני חושב שהרבה אנשים מבינים שזו הייתה טעות מאוד קשה לשחק בשדה מוקשים הזה. אני חושב, כן, שבפעם הבאה שמישהו ינסה לעשות את זה, יהיה לו הרבה יותר קשה. הייתי ממש רוצה להעריך איתך, אבל אני משער שאתה קצת ממהר, ואנחנו צריכים גם לסיים. יותם זמרי, שיחה מדהימה, מגיש בגלי ישראל. מה? נעשה את זה עוד פעם, אני לא אסרב. אנחנו חייבים עוד פעם. מגיש בגלי ישראל, פאנליסט בתוכנית הפטריוטים, יותם זמרי, שיחה מדהימה, נהניתי לדבר איתך, באמת, החכמת אותי. תודה רבה לכם. תודה רבה גם לכם הצופים שאתם הייתם איתנו. אל תשכחו להירשם כמנויים לערוץ היוטיוב שלנו, ולהירשם לכל הרשתות החברתיות, תמכו בנו בקישור שמצורף לתיאור הקבוצה, לתיאור הסרטון. עד אז, שלום ולהתראות. חופש הביטוי בישראל הוא ערך עליון, ואסור לנו להיכנע ללחצים ולסתימת פיות. יש פה אכיפה בררנית שבשום מדינה דמוקרטית נאורה לא קיימת. בישראל מותר לשדר גם תוכן שמבוסס על אחריות לאומית, חותר לאחדות העם והמדינה, ומחזק את ערכי היהדות. אנחנו מחזקים את ערוץ טוב למען עם ישראל ולמען נצח ישראל בארץ ישראל. גם אם הם מנסים לסגור אותנו באמצעים של הון, עיתון ובית משפט, אנחנו לא ניסגר ולא נחשיך את המסך הזה שמציג לכם ולהם את האמת. הניסיון לחשוב שיש רק אמת אחת והיא בשום מה נמצאת בשמאל
השמאל, שמשום מה היא גם מחוברת עם בעלי ההון מרכזיים. זה דבר שבעיניי הוא חלק מהדברים שאנחנו מדברים עליהם. הקמפיין האגרסיבי של השמאל זוכה לקשת תגובות סערות מכל קצוות הקשת הפוליטית, כי כך דמוקרטיה אמיתית נשמעת ונראית. הם מפחידים, הם מפטרים, הם פוגעים בעסקים, הם פוגעים בקידום. כל מה שהם יכולים לעשות, אין גבולות שם. ניסיון ההשתקה שמוביל נגדנו השמאל גייס מעל מיליון שקלים, שכולם מיועדים להפלת הערוץ הזה שלנו. אתם בעצם לא מסתירים מהעם שום דבר. ואני חושב שלערוץ הזה יש מקום מאוד מאוד מכובד בין ערוצי מדינת ישראל, אולי המוביל שלהם בתחום הביטחון. בשבועות האחרונים זכינו להתגייסות מרגשת ומרשימה מצדכם, צופים וצופות שמבינים שמי שמפסיד בבחירות פעם אחר פעם לא יכול להשתמש בכסף שלו כדי לסתום את הפה למי שרוצה לומר אמת. השמאל הקיצוני אצלנו הוא בולשביקי, וכמו הבולשביקים מתהדר בכך שהם רצון העם, הבולשביקים מבטאים את רצון העם. למה? כי הם אמרו ככה. אתם, קהל מסור ואהוב, הוכחתם נאמנות, פתחתם את הלב, את הארנק, אתם תומכים בפעילות שלנו ומראים לחברים של משה רדמן שיש מספיק ישראלים פטריוטים שיעמדו לצידנו ויתמכו בנו מול תקציבי הענק שלו. ערוץ 13 אני מקווה מאוד שבחודשים, שנה הקרובים יימחק כבר מהתחנות השידור ותחנות הטלוויזיה של מדינת ישראל, פשוט כי הוא נכשל והעם מנפנף אותו מכל מקום אפשרי. אבל אנחנו עדיין צריכים אתכם. מתחת לנגן יש קישור שפותח לכולנו את הדלת לעתיד טוב יותר. תמכו בנו, כי רק בזכותכם נוכל להמשיך. כמה שהם מנסים להשתיק, סימן שאתם עושים עבודה מעולה.